יקרים, מה נראים? אנחנו כאן במיאמי ארצות הברית, שמעתי שיש כאן מסעדה מטורפת וקשרה שעושה פה הרבה מאוד רעש. עכשיו אנחנו קופצים לבקר אותה. אחריי. אני בואו נקרים אחרי שראינו איך מכינים את הסטייקים האלו, אנחנו ניתן אותם. יש כאן ריבה על העצם, מאה עצם, פלטה מדהימה של ירקות מדהימים, בנוסף צלעות טלה, הכל ברמה הכי הכי גבוהה שיש. כל כך נימוך בפה, כל כך כיף, מדהים, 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 בשר סופר משובח, כאן במיאמי, מיאמי. אחד החלקים שאני הכי אוהב בריבה על העצם, זה את החלק הזה שהוא הכי קרוב לעצם. אין מה להגיד. נמס בפה, כל כך טעים, כל כך כיף. עכשיו ניתם את הצלעות הלב. זה ממש ממש נמס בפה. מדהים, ענת החלב. לא אמרתי שהמקום המדהים הזה כשר, והנה ההוכחה לכך. אז חברים, גם מי שאינו שומר כשרות, גם מי ששומר מקום מומלץ, בשר משובח, צוות מדהים, תעלילה טובה. בואים יקרים, היכן אנחנו? אנחנו כאן במדבר, מדבר מיאמי, מקום מדהים, נתחים הטובים ביותר שיש, רק תציצו בתפריט ותבינו על מה מדובר, הסטייקים, הרייס, כל האווירה, שירות הכי טוב שיש, ילות ישראלים, הכל ברמה הכי טובה שיש. בנוסף עם הפילדים והראשונים שמביאים כבד אווז למיאמי, לארצות הברית, וכשר. אז דרך אגב, אני יכול להגיד לכם שהמקום מפוצץ. כדי לשריין מקום אתם צריכים להזמין חודש מראש, אז זה מה שתעשו פעם הבאה, שיהיה לכם.